ילד על במה, יגידו לו תינם לאלף אנשים, אין לו בעיה לדבר לאלף אנשים, מה הבעיה, איזה בעיה יכולה להיות, אני אדבר, מה שיקרה יקרה. אבל ברגע שמתחיל לפרגן לילד, אז הילד מרגיש שלא אוהבים אותו בגלל מי שהוא. וזה בעצם הורס את הביטחון העצמי שלו. עכשיו, מה בעצם הפתרון? מילת המפתח לכל הבעיות היא המילה אמת. אמת. עכשיו, מה האמת? אז לפני מה האמת, קודם כל נסביר את הרעיון הכללי. המציאות, או שהיא טובה או שהיא רעה, או שהיא גם טובה וגם רעה. בסדר? אבל היא אחת מהאפשרויות, או שהיא טובה, רק טובה, או שהיא רק רעה, או שהיא גם טובה וגם רעה. נניח. עכשיו, יכול להיות שהמציאות היא הדבר הכי גרוע בעולם. אוקיי, אבל אם היא הדבר הכי גרוע בעולם, אז רצוי לדעת שהיא הדבר הכי גרוע בעולם, ולא לנסות להסתכל לאמת בעיניים, זה בוא נסתכל לאמת בעיניים. אוקיי, אם הכוס ריקה, היא ריקה. זאת אומרת, לא לפחד להסתכל לאמת בעיניים. הראינו שכשבן אדם לא יכול לעשות משהו והוא מנסה לעשות אותו, זה משיג את הפעולות ההפוכות למה שהוא חשב להשיג. יש מציאות. המציאות היא ש... כל אדם, בכל רגע נתון, יש לו יכולות מסוימות וחוסר יכולת מסוימת. זאת אומרת, מצד האמת לכל אחד יש צריך כל היכולות. אוקיי, גם בתיאוריה אפשר לקחת את השולחן הזה ולהפוך אותו לזהב ואיכשהו להפוך את ה-DNA שלו לבן אדם שידבר, בסדר? אבל כרגע, בנקודה הזאת, בציר הזמן, השולחן הזה יש לו חיסרון, הוא לא דבר אחר. הראינו שבסופו של דבר מה שבן אדם צריך זה את הבלנס מול המציאות. הוא לא צריך לשנות את המציאות, לא צריך לשפר אותה, הוא צריך להגיע לבלנס מול המציאות, איזון פנימי. איזון פנימי נובע מכך שאתה מסתכל המציאות בעיניים וחיית בשלום. זה הבטמן, זה השורה התחתונה, לחיות עם המציאות בשלום. עכשיו, לחיות עם המציאות בשלום פירושו לא לנסות לקמבן. זאת אומרת, זה לא אומר לא לבדוק, אבל גם לא לנסות לקמבן. זאת אומרת, אם נגיד אין לך ביטחון, אם נגיד אתה לא בטוח אם אתה יכול לעשות משהו או לא, להגיד, תאמין שאתה יכול, זה קומבינה. מי אמר שאתה יכול, לא אתה לא יכול. להגיד, תאמין שאתה יכול, זה טוב בדיוק כמו להגיד, תאמין שאתה לא יכול. כאילו שניהם שקרים או שניהם לחוסר אמת בדיוק, כמו שזה טוב ללמד ילד שהוא יכול, זה טוב ללמד ילד גם שהוא לא יכול. כאילו, מצד האמת, אם ילד יאמין שהוא לא יכול לעשות שום דבר, הוא גם כן יהיה מאושר. למה יהיה מאושר? כי הוא במילה לא יהיה לו שום שאיפות, אז הוא יהיה מאושר גם כן, כי הוא תמיד לימדו שהוא לא יכול. למה הילד גודל ונכנס לדיכאון? כי אמרו לו שהוא יכול, ואז בגלל שאמרו לו שהוא יכול, אז הוא רוצה. אז בגלל שהוא רוצה ואין לו, אז הוא בדיכאון. אף אחד לא בדיכאון מזה שהוא לא יכול לעשות משהו שהוא לא יכול. זאת אומרת, בפועל, בוא דוגמה, כמה אנשים בעולם חיים בדיכאון מכך שהם יכולים לעבור דרך קיר? אין הרבה אנשים, זאת אומרת, בפועל יש. יש אנשים בעולם שחיים בדיכאון מכך שהם לא יכולים לעבור דרך קיר. מה זה בא לידי ביטוי? מכך שהם מפתחים טכנולוגיות לעבור דרך קיר. נגיד שהם מפתחים מצלמה שתצליח להסתכל דרך הקיר לצד השני, זה נובע מכך שהאדם חווה חסר שהוא לא יכול לעבור דרך קיר. אוקיי, אבל זה מקרה קיצון, אבל בעיקרון כמה אנשים באמת ביום יום בדיכאון מכך שהוא לא יכול לעבור דרך קיר? למה? כי הוא לא יכול. אמרו לו, תקשיב, אתה לא יכול, תנסה, תראה, אתה לא יכול. וזה נגמר הדיון. זאת אומרת, דיכאון או הכעס או התסכול נובע מכך שהוא רצה ולא יכל. שלא משנה אם הוא מה קרה, משנה אם הוא רצה ולא קרה הדבר. זאת אומרת, אם אתה רוצה את הדבר והוא לא קיים, שם נכנס הדיכאון. עכשיו, מתי אתה רוצה? כשאתה חושב שאתה יכול, או כשאתה חושב שהדבר אפשרי. אף אחד לא קם הבוקר, מנסה לעבור דרך קיר, לא מצליח וחי בתסכול. אוקיי? זאת אומרת מה שאני בא לחדד פה, שבעיקרון, ברמה הלוגית, אם יצליחו לשכנע בן אדם שהוא לא יכול לעשות שום דבר, הוא יהיה מאושר בדיוק כמו בן אדם שיכול לעשות כל דבר. לכן להגיד לילד, בוא נלמד אותו שהוא יכול, זה טוב בדיוק כמו ללמד ילד שהוא לא יכול. עכשיו, מה האמת? האמת היא שלא צריך להאמין שאתה יכול, ולא צריך להאמין שאתה לא יכול. צריך פשוט לדעת לברר את האמת. אם אתה יכול, תדע שאתה יכול. אם אתה לא יכול, תדע שאתה לא יכול, אבל תדע לבדוק את זה. אם ניסית ולא הצלחת, תדע להסתכל לאמת בעיניים ולהגיד, האמת היא שניסיתי ולא הצלחתי, אבל זה לא אומר שאני לא יכול. וגם אם תנסה אלף פעם ולא הצלחת, זה אומר, האמת היא שאלף פעם ניסיתי ולא הצלחתי. זה לא אומר שאני יכול, אבל זה גם לא אומר שאני לא יכול. והאמת היא שאני יכול לקבל החלטה אם אני רוצה לעשות פעם אלף אחת או לא. אוקיי, זאת האמת. אבל לא לעשות קומבינה, אם ניסיתי אלף...
כי זה כמו, זה שקר על שקר. בן אדם מניח איזה הנחה, ואז הוא מניח עוד הנחה, ואז מסתבך העניין. האמת היא, מה שצריך, מה שבעיקר צריך ללמד את הילד, זה ללמוד איך ללמוד. ללמוד איך להכיר את עצמו כבן אדם. אוקיי, ואחד הדברים הכי מרכזיים, נגיד שהילד אומר, אני לא יכול, אין שום עניין בלהגיד לו, אתה יכול. להגיד לו, גם אני לא יודע אם אתה יכול, אולי אתה לא יכול, אולי נדמה לי שאתה יכול, לא אתה לא יכול. אבל מה כן, אתה בטוח יכול, אתה יכול לבדוק. בוא נבדוק, האם אתה יכול לבדוק? אף אחד לא ביקש, אף אחד לא הכריח אותך להיות יכול. השאלה היא, האם אתה יכול לבדוק? ותבדוק. ואם ניסית ולא הצלחת, הדבר היחיד שאתה יודע, זה שניסית ולא הצלחת. אבל אתה לא יכול לדעת בוודאות שאתה לא יכול, כי אולי אתה יכול לנסות אחרת, אולי בעוד שנה תוכל, אולי אם יהיה לך עוד מידע תוכל, אולי תנסה 3 פעמים תצליח. וגם להפך, גם אם בן אדם ניסה משהו 10 פעמים והצליח, זה עדיין לא אומר שהוא... אולי יש איזה לימיט מסוים שבו אתה לא יכול. זאת אומרת, הרעיון המוטיב המרכזי הוא, אם נחבר את זה לעניין של המחנך, המחנך הוא זה שמכיר את היכולות האישיות של עצמו. ולהכיר את היכולות האישיות של עצמו, ואז הוא עוזר גם לילד להכיר את היכולות האישיות שלו. כי מצד האמת, ילד לא צריך לקבל 100 במבחן. ילד צריך לקבל 100 במבחן שאמור להיות ליכולות שלו. בסדר, באידיאל, כל ילד אמור להיות איזה מנגנון שבודק מה הוא יכול, ועושה מבחן אידיאלי לילד, והילד אמור לקבל 100 לפי היכולות שלו. זאת אומרת, מצד האמת, הילד לא צריך לקבל 100, אבל הוא צריך לבטא את עצמו ב-100%, ולכן עיקר... עכשיו, המבחן, בגלל שיש 30 תלמידים, והמורה לא מכיר את עצמו, וכל שכן שהוא לא מכיר את התלמידים, ואין דרך לעשות את זה מדויק, אז עושים איזה מבחן סטטיסטי, ואומרים, יאללה, מי שטוב יותר. עכשיו, מה הבעיה? שהילד שהוא טוב יותר מכולם, אז הוא לא מתאמץ, והוא כבר עצר בלימית של 100. והילד שהוא באמת פחות קשה לו יותר, אז הוא... הוא תמיד אומר, רגע, אני לא מספיק טוב. ואז מה שזה גורם, שגם מה שהוא יכול הוא כבר לא עושה. כי אם הוא היה מקבל 100 לפי יכולת שלו, אז הוא היה מוסיף יכולת. אבל ברגע שהוא לא, הוא יכול, ונגיד הוא משקיע 100%, הוא עדיין מקבל רק 80%, 80% במבחן, 80. אז הוא אומר, רגע, אני השקעתי 100% וקיבלתי 80, אז אולי משהו דפוק בי. ואז פעם הבאה הוא יקבל 70, למרות שהוא יכול לקבל 80 וכן הלאה. עכשיו, מה שזה אומר בעצם שהרעיון הכללי הוא, הרעיון של הלימודים בכלל, ועכשיו נחזור בעצם לנושא של איך בכלל לדרום לילדים לאהוב לימודים. החיים טובים. אוקיי, החיים טובים. יכול להיות שהחיים ממש גרועים, אוקיי? אבל המזל הגדול הוא שגם אם בן אדם יחשוב שהחיים גרועים, אם הוא יחשוב את זה בשלמות, גם יהיה לו טוב. כי גם אם הכל, כמו שאמרנו, שגם בן אדם יחשוב, אני לא יכול לעשות שום דבר, גם יהיה לו טוב, מצד האמת מי שיתבונן בעניין, גם מי שיהיה בטוח שהכל רע, גם יהיה לא טוב. למה? למה ברור? כי הרע נובע מכך שאתה רוצה טוב ואין לך. אבל אם הכל רע, אז אתה לא רוצה טוב, אז בכל מקרה טוב לך. אבל המזל הוא שבין כך ובין כך החיים טובים. עכשיו השאלה נשאלת היא טוב. למה לא טוב לכולם כל הזמן? זה הכל פונקציה של ההבנה. עד כמה האדם מבין את המציאות. רק עד כמה הוא באמת מבין, עד כמה הוא מצליח לנתח את הדברים כפי מה שהם. לדוגמה, אם יש פה נגיד עכשיו, שני שליש כוס מלאה ושליש כוס ריקה. אם אני אגיד שחצי כוס מלאה וחצי כוס ריקה, אז יהיה שקר. צריך להסתכל על הדברים באופן מדויק, צריך להגיד שני שליש ושליש, כאילו לא לסתות מהאמת. זאת אומרת, אם אני יכול, אני חייב לדעת שאני יכול. שלא יהיה אפילו דבר אחד בעולם שאני יכול לעשות ושאני לא יודע שאני יכול לעשות אותו. ואם אני לא יכול, שלא יהיה אפילו דבר אחד בעולם שאני אחשוב שאני יכול כאשר אני לא יכול. לדוגמה, אם המציאות היא שיש לי אפשרות להשיג משהו, אני רוצה לדעת 100% את סך כל הדברים שאני יכול להשיג. ושלא יהיה אפילו דבר אחד בעולם שאני יכול להשיג אותו, שאני לא יודע שאני לא יכול להשיג אותו. אוקיי, אבל אם אני לא יכול להשיג משהו, אני לא רוצה אפילו בפיפס אחד של אחוז לחשוב שאני יכול להשיג אותו, כי זה מיותר לגמרי. אבל מה יוצר את הסבל? שאתה חושב שאתה יכול, את מה שאתה לא יכול. או שאתה לא יודע שאתה יכול, משהו שאתה באמת יכול. זאת אומרת, בינם צריך להסתכל על הדברים כפי מה שהם בדיוק. עכשיו, הלוגיקה היא פשוטה. אף אחד לא בדיכאון מכך שהוא לא יכול לעבור דרך קיר. חוץ לדוגמה מילדים, שיכול להיות שכשהם ילדים קטנים, הם מנסים לעבור דרך קיר, הם מתבאסים. יכול להיות, לדוגמה. או נגיד, אם נרצה בפרספקטיבה, נגיד שחייל מנסה לעבור מעל קיר, אז הוא בדיכאון מכך שהוא לא הצליח לעבור דרך הקיר. כי הוא מנסה. נראה, הוא מבחינתו אמור לו תעבור את הקיר, הוא לא יכול לעבור דרך הקיר, זה יותר טוב.
הרעיון הוא שברגע שברור לאדם שהוא לא יכול לעבור דרך הקיר,